כולנו יודעים שאנחנו נמצאים בתוך מלחמה קשה, עם הרבה אבדות, עם הרבה קורבנות, וכל אחד שואלת את עצמה, מה אני יכול לעשות כדי להינצל? מה אני יכול לעשות כדי להציל? אז בספרי הקבלה היהודים זה כתוב מפורש, שצניעות מצילת חיים. צניעות האישה מצילה חיים, היא מצילה את החיים שלה ומצילה חיים של אחרים. אז נכון שלא למדת קבלה וזה בסדר גמור ואתה גם לא צריכה ללמוד, אבל בואי נבין שצניעות מצילה חיים. אבל אנחנו בל"ג בעומר אנחנו עולות שם לרבי שמעון בר יוחאי ומתרפקות שם על הקבר ומבקשות מהצדיק בקשות. אז אותו רבי שמעון בר יוחאי כותב לך בספר שלו בזוהר הקדוש שצניעות מצילה חיים. וכאשר את לוקחת בגדים שאלוקים לא אוהב את הבגדים האלה, הקצר הזה, הצמוד הזה, החשוף הזה, כל אחת, לא משנה אם את בחורה דתייה או חילונית, גם לדתייה יש הרבה מה להשתפר וגם היא מבינה אותי, לוקחת את זה, שורפת את זה, לא צריך לשרוף, תגזרי, שימי אקונומיקה, שימי את זה בהשפעה, זה המקום שזה באמת, את נסיכה, את כל כך נסיכה, את כל כך צדיקה, את במהות שלך את צדיקה, את רק לא יודעת את זה שאת נסיכה בת האלוקים, וכאשר את עושה את הפעולה הזו, המקובלים מגלים שבאותם רגעים, בורא עולם, שאחראי על כל מה שקורה פה, כל כך שמח, שבת שלו מתחילה להתלבש כמו שצריך, ובזכות זה, בורא עולם, גוזר גזרות רעות, מבטל גזרות קשות מעם ישראל. אז בואי, אחותי היקרה, מלחמה, קורבנות, בוא נעצור. בואי תתני את החלק שלך, בואי תגן על עצמך, על משפחתך ועל העם כולו, תעשי את הדבר הכי יפה שקיים, תשני את הלבוש שלך. תגיד לעצמך, את יודעת מה? עד אחרי המלחמה, אחרי המלחמה נחשוב הלאה. אבל כרגע במלחמה מקובלים אומרים שזה יעזור, אני עושה את זה, אני הולכת על זה. בואי אחותי, תצטרפי לליגיון של אלה שאוהבות את עם ישראל ורוצות לתרום לעם ישראל. שיהיה לך בהצלחה.